חשבתם פעם כמה כסף שווה סביבת חיים בריאה ונקייה? אנחנו במשרד להגנת הסביבה חושבים על זה וגם מחשבים. בכלכלת סביבה אנחנו שמים תג מחיר למשאבי טבע ובעיקר לנזקים שאנחנו גורמים להם. הסביבה היא מוצר ציבורי, אין לו שוק. תחשבו על מוצר כמו אוויר, כולם משתמשים בו, אבל אף אחד לא משלם עליו ישירות מהכיס שלו. בכלכלה העלות של המוצר הזה נקראת עלות חיצונית. כשהרכב שלי פולט מזהמי אוויר שפוגעים בבריאות או פחמן דו-חמצני שגורם לשינוי אקלים, אז כמה שווה הנזק שאני מייצר? כאן נכנסת לתמונה כלכלת סביבה, שמחשבת עלויות הנזק ומבטאת אותם בערכים כספיים ברורים. הערך הכספי משקף נזקים לבריאות האדם ולסביבה. בשלב הבא אנחנו דואגים לכך שהעלויות החיצוניות האלה יופנמו בקביעת מדיניות בממשלה, וילקחו בחשבון כך שנראה את המחיר הכלכלי האמיתי שהמשק משלם על שימוש במשאבי טבע. למשל, באירוע דליפת הנפט בשמורת נחל עברונה, שבו זרמו כתוצאה מכשל בצינור הנפט של חברת קצא מיליוני גלונים של נפט וזיימו את השמורה, היה צריך, מעבר לכל הנושא של אכיפה וחקירה פלילית, גם להעריך את הנזק הכלכלי שנגרם לשמורה. וכך עשינו. בסופו של תהליך נחתם הסכם גישור בין המדינה לקצא, שנאלצה להכניס יד עמוק לכיס ולשלם עשרות מיליוני שקלים בגין הנזק הישיר והעקיף שנגרם לטבע ולציבור בישראל כתוצאה מדליפת הנפט הזו. אני מזמין אתכם לחודש איכות הסביבה בפייסבוק של המשרד להגנת הסביבה, שבו תוכלו לשמוע אנשי מקצוע נוספים מדברים על נושאים סביבתיים.